זה הזמן לחשוב על כל האנשים שאנחנו מכירים, לחשוב עליהם, על כל העולם, דברים טובים. לחשוב על כל הכאבים, לחשוב על כל התפילות, לתת לעצמנו קצת זמן להיכנס אל עמי שלום. ומעט את השם אלוקנו, עמד שאת העולם. ומתוך החשיבה הזאת, שאנחנו ככה, כל אחד במקום שבו הוא נמצא עכשיו, מי בסגר, מי בבידוד, ואנחנו מנסים לחשוב אחד על השני, מי שכבר הספקנו להכיר, שישיסטים, שנה שעברה בכיתה ט', חמשושים כבר השנה בזומים, במפגשים, בישיבה, ועכשיו שכולנו פה ביחד עם הרבנים, אנחנו רוצים את כל החברות הזאת שהולכת ונרקמת בינינו להרים קדימה. אתם רואים פה על המסך, בצ'אט, גם את ההתכתבויות תוך כדי, הרב פניר היקר, לא מרפה מהקשר החברתי, גם כשאנחנו בזום, חברים. ואנחנו רוצים את כל הקשר החברתי הזה להרים למעלה. זה שראויים כל ישראל לישן בסוכה אחת, זה לא רק בשביל שנשב ונריץ דחקות ויהיה סבבה וכיפים ואיזה כיף לנו, זה גם, זה חשוב, אבל גם כדי להרים את העיניים למעלה, ולהתחיל לכוון את הלב לשמיים. אם תעיינו פה בין האקורדים, שימו לב גם לתמונות, יש להם משמעות, יש פה תמונה של גדרות, של תיל, אבל אור מאחוריהם. הלב כשהוא מחובר, הוא מורם לשמיים, אז הרבה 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 מחסומים יכולים להיפתח בלב, שהוא העיקר. אנחנו רוצים לטעום טעם של שבת, טעם של התרוממות בקשר עם השם. אגדלך. אנחנו יוצאים לסוכה, אנחנו יוצאים לטבע. סוכה דירת הרי בעינן, גם למי שאומר קבע, בסוף הגמרא אומרת שיש שתי דעות. אנחנו יודעים שכשיש לנו מחלוקות בגמרא, הרבה פעמים המחלוקות הן לא קיצוניות, מחלוקות נקודתיות, זאת אומרת, כולם מסכימים שיש ממד כזה וממד כזה, והשאלה היא מה מכריע. וכשאנחנו יוצאים לטבע, שימו לב לתמונה פה, צולמה מפדואל, אנחנו היום בארץ ישראל, לא בחוץ לארץ. אנחנו רואים נבואות שמתגשמות לנגד עינינו. יש לנו פה קרם, יש לנו פה בתים בשומרון, יש לנו פה הרים, נבואות מפורשות שמתגשמות, ומזמינות אותנו להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה, לראות מה קורה סביבנו. שרנו לפני רגע על זה שהקדוש ברוך הוא מרומם, שהוא ברא את העולם. אנחנו היום, כשבאים ללמוד אמונה, כשבאים לראות שיש אלוקים, יכולים פשוט לפתוח את החלון, לראות כמה נבואות קורות לנו נגד העיניים. אני ממש אשמח שתוך כדי השיר הבא שנעשה, ייתנו לנו בצ'אט כל מיני דוגמאות לנקודות בבריאה שאתם חווים דרכם את יד השם, העין, הקורונה, או כל מיני כוכבים, כל מיני דברים שאתם רואים דרכם, איפה יש פלא בבריאה, דבר שמצביע בצורה מאוד גדולה על מה שראינו עכשיו בשיר הגדלך, זה שהקדוש ברוך הוא מרומם ומי יכול לברוא עולם כזה. ואנחנו רוצים להמשיך על הציר הזה עם שיר קצת יותר קצבי, שמביא לנו פסוק, או תן לכם ציטוט מתוך התפילה של החג, שהיה לנו גם בחגים הקודמים של ראש השנה וכיפור, אבל בסוכות, השמחת תורה הוא הולך ובא עם יותר שמחה, שאנחנו כבר נקיים. השיר שמזכיר לנו שאנחנו נבחרנו,
שאנחנו לא סתם פה, יש לנו שליחות, גם אם עכשיו, שוב, אנחנו בידוד וסגר, וכל אחד והקשיים או האתגרים והשמחות שיש לו. כשמלך העולם בוחר בנו, זה מתאים באנרגיה. בואו ניתן לזה לקרות, אם אפשר לגלגל לנו עוד טיפה למעלה את הדף פה על המסך, אתה בכלל אותנו. בואו נתחיל עם הפסנתר הפעה. חבור. אתה אותנו ורצית בנו, ועומדנו מכל הלשונות. הקידשת לנו במצוותיך, במצוותיך. וקרבתנו מלכנו לעבודתך. שכרה גדול, גדול לגדול, עלינו קרמה, שכרה גדול, גדול לגדול, עלינו קרמה. גרשון, אם אפשר לגלגל את המסך, טיפה למטה, תודה. מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, יגל זורם איתי. אהבת אותנו ורצית בנו, ואומרתנו מכל השונות. וקידשתנו במצוותיך, במצוותיך, וקרבתנו וקידשתנו במצוותיך, במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך. קידשתנו במצוותיך, במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך. ושירך הגדול, הגדול והקדול, עלינו קראת. ושירך הגדול, הגדול והקדול, עלינו קראת. לפני שנים רבות, בארץ רחוקה, רחוקה. עוד לפני שידעו מה זה קורונה, עוד לפני שידעו מה זה כל מיני מחלות אחרות, עוד לפני שידעו מה זה צ'אט, שאפשר להריץ בו בדיחות ודחקות וצחוקים ודברים רציניים. הייתה התוועדות אמיתית אצל רבי אמיתי אדמור, אי שם בפולין הרחוקה. אתם יודעים שכשבאים לרבי, באים לטיש, אז אנשים באים ממרחקים, על הסוסים, על העגלות, משקיעים. מה זה, עד שיש הזדמנות לפגוש את הרבי, זה לא קורה כל יום. אני רוצה להיות קרוב לרבי, לא בגלל שאני מחפש חנפנות, בגלל שאני רוצה קשר, לכן אני רוצה שישירו איתו, לכן אני רוצה שיהיו איתו. זה באמת מה שמעניין אותי. אני חי בעולם אחר, בעולם אמיתי. ואיך זה קשור אלינו? כי החבר שלנו היקר שדהר בדרך אל הרבי שלו, לא עלינו, לא עליכם, שקע השמש ומה קרה, מה נכנס? שבת. שבת זה דבר טוב שהוא קורה, אבל מה לעשות שהוא באמצע היער, והלב שלו שבור, נקרא לשניים, כמו שפחה למים. למה הוא לא יודע מה לעשות עכשיו, עוד רגע נכנסת שבת, והוא פה ביער, הוא לבד, אין לו כלום, מה הוא יעשה? בלגן. ברגע האחרון הוא מתעשת, אומר, טוב, כל חסיד אמיתי יש לו בפה כאלה שלו איזה בקבוק טוב של לחיים, בשביל להרים ככה את המורל. טוב, לפחות יין יש לי. מצא מהר, הבין שיש לו עוד 10 דקות עד שבת, לקח כמה פירות, תפס כמה תפוזים, מצא גם איזה לחם יבש בצדנית מאחורה, התחיל ככה להריץ בראש של חוד שבת, מה הוא יכול לעשות, מה לא, עשה לעצמו איזה מיני עירוב. איכשהו צלח את התפילה של שבת,
של קבלת שבת, הלכת, ואז מה קורה? מגיע הרגע שהוא יושב לחרסם את הלחמנייה שלו, והוא נזכר עכשיו מה קורה אצל הרבי, איך כותב פה יהושע, מה קורה בישיבה, כשיש בישיבה יש אווירה, יש שיעור, יש דינמיקה, יש, יש גם לחיים, יש קצת קולה, יש קצת עוגיות, לא ככה, אוזניות, זום, שבר לו הלב, הוא אומר, מה, איפה אני ואיפה הרבי שלי, איפה אני ואיפה ההתוועדות, איפה הקשר, כולו יושב כמעט מתחיל לבכות. שנייה לפני שהוא מתחיל לבכות, תופס את עצמו, מה אני בוכה? הרי הרבי שלי רבי כזה גדול. כל העולם יום אחד יבוא, יהיה איתו. היום השולחן שלו קטן, יש רק 50 חסידים. יום אחד, כל העולם יבוא, יהיו חסידים שלו. ואז מה יקרה? לא יספיק השולחן הקטן. יביאו שולחן גדול שיגיע עד אליי פה ביער. אז אני עכשיו יושב מול הרבי שלי. הוא מתלהב, תופס את הכוס יין שלו, אומר לחיים רבי, לחיים רבי, לחיים רבי, כולו באורות, לבד ביער. מוצאי שבת, עולה על הכרכרה, דואר, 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 לרבי, מגיע לשם, רואה כל החסידים עומדים בשתי שורות, מקבלים את פנה, מוחאים לו כפיים, זה, הוא לא מבין מה הולך, הוא יורד מהסוס מהכרכרה, ותגיד לי, מה קורה, מה, איך ידעתם שאני בא, מה הסיפור? אמרו לו, מה, אתה לא מבין מה הלך פה? ליל שבת בתיש, כולם פה פתאום משתתקים, לא מבינים מה קורה לרב, הרב עוצם עיניים, ככה מתנדל, זה, פתאום הרב צועק, לחיים מוישלה, לחיים מוישלה, לחיים מוישלה, הבנו מה הולך. אז הוא סיפר לנו שאתה תקוע ביער, הוא ראה אותך ברוח קודשו, וזה וזה וזה, כל הסיפור, וענה לך. אז אני אומר, גם עכשיו אנחנו בזום, רחוקים, וזה וזה. כל טוב. מה שמשמעותי לנו זה הקשר של הלב. אנחנו רוצים לחבר אותו, להרים אותו, ויש לנו שיר ישראלי שאברהם פריד שר, שעוזר לנו הרבה פעמים להרים את המורל, גם בימים טיפה חסרים וכואבים. רק תפילה עשה, שיר חמוד, נוגע. ותוקח אותי אל המסע, בואי לי, אלי, התפילה עשה, שהשמש תעבור עליי, ותראה לי שוב את משולי, אורי לי, אלי, תפילה עשה, שהשמש, איי, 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 תיקח אותי אל המסע, איזה מסע? אל המסע. ואם אשוב אל זאת הארץ, ואם בפסע שוב בדרכים, האם כקדם הכיוונים הסבים והפרחים? רק תפילה אשא אלי אלי, שהשמש תעבור עליי, ותראה לי שוב את משולי, או אלי אלי, התפילה אשא, שהשמש תעבור עליי, ותראה לי שוב את משולי, תפילה אשא. תנו לי רגע לתת לכם פה ניתוח לשיר הזה, וקחו אותו גם אליכם פה, אני ממש מתענג על הצ'אט, אין כמוכם בעולם, חברים. הדרך שלנו לצאת למסע היא לזרום ממה שיש. יש סוכה, יש כמה קנים של שחק, יש כמה דפנות, יאללה, אנחנו יוצאים לשטח. יש לזה הרבה הלכות, יש לזה הרבה פרטים, אבל מה שדוחף אותנו קדימה זה שאנחנו עובדים ממה שיש. אנחנו יוצאים למסע, אנחנו מבקשים שהשמש תעבור עלינו. לא שתשרוף אותנו, סוכה מרובה חמתה מצילתה, צילתה צריכה מרובה מחמתה, לא הפוך. ואנחנו מבקשים פה שהקדוש ברוך הוא ילווה אותנו במסע הזה. יש לנו פה הרבה רצון להומור, הרבה רצון לקשר, הרבה פעמים אני רוצה לשיר ואין לי אומץ, אז אני מביא ירידה על מישהו אחר, הרבה פעמים אני רוצה להתבלט, אז אני מגיב, לפעמים אני מפחד להתבלט, אז אני לא מגיב. אם יש משהו שתיקחו ממני, מהאירוע הזה, אלה שכבר נפגשו איתנו בישיבה, אלה שחדשים פה בכיתה ט' של השנה, קחו דבר אחד מרכזי, הקשר ביניכם, החברות, זאת שצומחת פה גם עכשיו בצ'אט, זאת שמתגלגלת בכלל, ככל שהיא יותר מכוונת למען החי ורעי, ללב אחד של השני, ככל שהיא יותר מכוונת לקשר עם השם, הגדלך, ככל שהיא מודעת למסע שהיא פה בדרך, ירידות וצחוקים וציניות, יכולים לאט לאט להתנקות, לחשוף את הלב. לחיים חברים, לחיים, שנה טובה ומתוקה, סוכות שמח, מלא אור, מלא ברכה. לחיים, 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 אחי יקר. אנחנו רוצים לומר,
לפני שאנחנו עוברים כמובן לרב שמואל, לומר תודה רבה לרב אלעד מוקדס, שהוא חבר אמת יקר, ששותף להקמת הישיבה פה ברחובות, ואנחנו ברוך השם זוכים להיות בקשר ישיר עד היום, זכות שלנו, וגם כאן הוא בא ומלווה אותנו, ותמיד עם חיוך נסוך, ושירה וזמרה, ואנחנו מברכים אותו, בהזדמנות הזו כולם, יענו אמן, שהקדוש ברוך הוא יברך אותו תמיד, רק בשמחות, בבריאות, וישרה עליו שפע ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו, ונזכה בעזרת השם לראות רק בשמחתו ובטובתו, אמן. אמן. אין לנו, אבל לכל המשתתפים היקרים.